אז שלום לכולם. אז זו שרת הישרדות חדש, סדרת הישרדות חדשה נעשה במיינקראפט. אז בואו נתחיל. אוקיי, אז קורטים עצים, זה דבר ראשון שתמיד עושים במיינקראפט. רק באתגרים יש סיכוי שלא תקרות עץ אם האתגר קשור לעץ. כן, אבל אנחנו בינתיים לא באתגר או משהו. אוקיי, crafting table. אוקיי. אוקיי. סבבה. נה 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 נה, חוצבים למטה. אה, יש פה סטון. זה לא סטון רגיל, אבל אני לא יודע. כאילו זה סטון לא טוב. לא טוב, לא טוב, לא טוב הסטון הזה. למה יש אותו בכלל בעולם? כדי להציק, נכון? אוקיי, בוא נמשיך. אוקיי, אז עכשיו בבקשה תנו לייק ותירשמו לערוץ, כי זה עוזר לי המון. ואם אתם תרצו עוד פרקים לסדרות מיינקראפט, או גם אחרי שנסיים ונביס את הדרקון נמשיך אותה, תרשמו בתגובות. אוקיי. אוקיי. בוא נמשיך. מה אתם אומרים, לבני בייס הפרק הזה? או שאני חושב שאנחנו בפרק הזה. כן, לבני בייס. אוקיי, מה זה? אוקיי, עכשיו אני צריך להכין מקלות. כן, זה קצת, זמן ניקח. ייקח זמן. הרגע לא, זה לא עד שאנחנו צריכים. אוקיי, אז אני אבנה את הבייס, בוא נבנה אותו, בוא נבנה בייס קטן, בעתיד נגדיל אותו, אבל בינתיים נבנה בייס, אולי אפילו נעבור בייס, מתישהו. בינתיים אני רוצה בייס קטן, כי הפרק הזה של הסדרה זה הפרק הראשון, ואני רוצה להספיק בו קצת דברים, אולי אפילו נעשה מכרה ליד הבייס. מכרה זהב, יש שם מלא דברים מטורפים, רק דברים מטורפים יש שם. אוי, העץ מפריע. אוקיי, אז ממשיכים בפרק. אז ממשיכים, פים פים, בונים את העץ. רגע, אנחנו לא בונים עץ. אוקיי, אוקיי, אוקיי. Crafting table. בוא נעשה מכרה. בוא נעשה אותו. אין לי כוח, אני מכין משהו זריז יותר. אני לא מבין למה עשיתי את זה עכשיו, אבל סבבה. אוקיי. אוקיי, אנחנו צריכים סטון. סטון. אוקיי. הנה דג, רוצים דג? לא, אני אקח דג. עכשיו אני רוצה למצוא איירון הזה. בואו נלך למיינינג. אז בינתיים, בזמן שאני חוצב, תנו לייק ותירשמו לערוץ. חוצבים, חוצבים. לא רואים כלום. אוי נו, הייתי צריך לקחת שם את הקול. לא... טוב, אני לא אלך עכשיו למיינינג.
בואו נשתול עץ על הבייס. זה יהיה מצחיק, אני רוצה בייס מצחיק. רגע, לא, בואו נעשה זה ככה, מגניב. אם אתם רוצים שאני אעשה משהו בסדרה הזאת, תרשמו תגובות מה אתם רוצים שאני אעשה. שיח. או, גבשים, גבשים. עומד להיות לנו פה מיטות. Oh my god. אתם רואים את זה צופים? אני לא אוהב, אני לא אוהב, אני לא רוצה, לא רוצה. רק התחלנו את ההישרדות, מה זה? אני לא רוצה כבר למות. אוקיי, יודעים מה? בוא ננסה. בשביל הצופים צריך את לאכול חזיר, בשביל הדבר הזה. אתם רואים את זה? זה נדיר. טוב, אני לא יודע אם זה נדיר, אבל טוב. אבל אסור שאני אהיה בבילי. הצילו. לא. איפה הדברים שלי? בואו ניקח קצת סנד. אין לי כוח לקחת סנד. אין לי כוח לדבר הזה. לא מעולם. בבקשה. תנו לייק ותירשמו לערוץ. אני גם מאוד קשה לערוך את זה. אז בבקשה. אומייגד. אומייגד, המעצבן הזה. המעצבן הזה בא. אוקיי. לקחת, לקחת, לקחת. גרזן חרב. אוקיי, אוקיי, אוקיי. גרזן. הגיע הזמן לזמן את גרזני. הם יורים אחד בשני, הם ירו הרגע אחד בשני. אומייגד, אומייגד, אומייגד. אומייגד, אומייגד. אומייגד, אומייגד. אומייגד, לא, לא, לא. לא מאמין לך. המעצבנים האלה מעצבנים. אוקיי, אני חושב שאני יכול לשחרר את איירון גולם, ואז הוא יעזור לי בכלל. למה לא עשיתי את זה עד עכשיו? מה זה? לא חשבתי על זה, מה זה? מה זה, אני כאילו לא טוב במשחק, כי אני הייתי צריך לחשוב על זה מקודם. חייב להיות איירון גולם. איירון גולם, מהר מהר לשחרר, לשחרר, לשחרר. איירון גולם, תקוף, תקוף. חבר, תקוף, חבר, תקוף. תקוף חבר, אני לא רוצה בטעות לתקוף אותך. תקוף, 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 איירון גולם. Yeah, let's go. Oh my god. תהרוג, תהרוג, איירון גולם, תהרוג, תהרוג, יש. אף פעם לא השתמשתי, חשבתי שזה עובד ככה. אני עוד... יש פה חציר. אני אקח את זה. לא אגיד לו. נשבר לי האקס. אוף. אוקיי. למה יש פה בור? אני לא מבין. בבקשה תגידו שהם לא בבניין. הם לא בבניין. לא, יש פה עוד אחד. הם מזדמנים? אוי לא, הם מזדמנים, הם מזדמנים. חציר? איירון? איירון. את זה אני אוהב. אני רוצה, אני רוצה. יאה. בואו שניקח את זה. אוקיי. אני רוצה לקחת את הארזי עם הדגל, להרוג. אני רוצה באמת. אני רוצה לעשות אקשן. איפה הוא? גולמי! אני לא יודע אם זה יהיה נעים לך, אבל אני חייב להרוג אותך. מצטער, חמודי. שלא פתאום יראה לי בי פיליג'ר. ארבע הביא לי, כי היה לי אחד כבר. אוקיי, בגלל שהבייס לא היה כזה טוב, אולי נהפוך את זה לבייס שלנו? עד שאני אבנה בייס, זה הבייס שלי. בואו נכין דלת, ונסיים את הפרק של היום. אוקיי, אז כן כן חברים, זה היה הפרק הראשון של סדרת המיינקראפט. בבקשה תנו לייק ותירשמו לערוץ. נתראה, ביי ביי.